אז גמר חתימה טובה. היה צום קל, ברוך השם, ואני מקווה שהיה לכם גם קל למי שצם. בזמן הזה אני קראתי ספר. אני חצי דרך, ממש חצי דרך בסיפור, ואני כל כך נהניתי. פעם האחרונה שקראתי ספר מסוג זה היה 50 גוונים של אפור, אבל זה משהו אחר לגמרי. ואני נהנית, כאילו ממש. אישה שרק התגרשה ויש לה ילד, והיא חשבה שבאמת כל העולם שלה התפרק, אבל אימא'לה, הוא רק התחיל. אני ממליצה בחום, זה הגרסה באנגלית, אבל הגרסה העיקרית זה בעברית. זה כאילו ספר ישראלי של סימה בן. אז אני רוצה להמליץ. היה לי כיף.